פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויצא, אומרת התורה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום וילן שם כיבה השמש, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו וישכב במקום ההוא. חז"ל בגמרא במסכת ברכות דף חו, וכך במדרש כאן במקום, דורשים חז"ל שיעקב אבינו תיקן את תפילת ערבית. מהמילה ויפגע במקום ההוא, גם רש"י מביא את זה במקום, ולמדנו שתיקן תפילת ערבית כמו שכתוב בפסוק ויפגע במקום, ודורשים חז"ל שהמילה ויפגע יש בו לשון תפילה, כמו שנאמר בפסוק בספר ירמיהו, ואל תפגע בי. אברהם אבינו תיקן תפילת ערבית, יעקב אבינו תיקן תפילת ערבית, אברהם תיקן תפילת שחרית, ויעקב תיקן תפילת מנחה, יצחק תיקן תפילת מנחה. אנחנו רוצים, לפני שניגש לתפילת ערבית של יעקב אבינו, לדבר קודם כל, בראש ובראשונה, על דבר שמופיע בחומש בראשית, חוזר על עצמו בכל פרשה ופרשה, החל מפרשת בראשית ועד פרשת ויחי, בכל פרשה ופרשה, ואנחנו נזכיר את זה רק עד פרשת ויצא. מכאן ואילך, מי שרוצה יכול לבחון את זה בכל הפרשיות כולם. נעמוד בראש ובראשונה על הדברים של רבותינו סביב הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו, והוא תפילת ערבית של יעקב אבינו. חז"ל דורשים על הפסוק ויפגע במקום ההוא, ויפגע במקום וילן שם כיבה השמש, אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא כיבה לו את השמש, כמו שאומרים כיבה את החשמל, הקדוש ברוך הוא כיבה את השמש. למה הקדוש ברוך הוא כיבה לו את השמש? כי הקדוש ברוך הוא רצה לדבר איתו. זה לשון חז"ל במדרש. לשון חז"ל במדרש רבה כאן על הפסוק הזה, רבנן אמרי כיבה השמש, מלמד שהשקיע הקדוש ברוך הוא גלגל חמה שלא בעונתה בשביל לדבר עם יעקב אבינו. משל לאוהבו של מלך שבא אצלו לפרקים, אמר המלך, קבעו את הפנסים שאני מבקש לדבר עם אוהבי בצנעה. כך השקיע הקדוש ברוך הוא גלגל חמה שלא בעונתה בשביל לדבר עם יעקב אבינו בצנעה. חז"ל אומרים בגמרא במסכת חולין, אמר הקדוש ברוך הוא, אפשר צדיק זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה? ייתכן שהצדיק הזה בא לבית שלי ואני אפטור אותו מבלי לישון כאן? כי בא הקדוש ברוך הוא את החמה, ויעקב אבינו נכנס לסיטואציה שבעצם הוא לא התכונן אליה. פתאום שקע לו חמה שלא בעונתה שעתיים לפני הזמן, כך אומרים חז"ל במדרש, והקדוש ברוך הוא עתיד להחזיר לו. אומר המדרש, רבי פנחס בשם רבי חנין בציפורין אמר, שמע קולן של מלאכי השמרת אומרים, בא השמש, בא השמש, את השמשה, את השמשה. הוא שמע מלאכי השרת מכריזים בשעה שיעקב אבינו הגיע להר המוריה, כיבה השמש, הנה השמש הגיעה. ובשעה שיוסף חלם את החלום שלו ואמר, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, אמר יעקב אבינו, מי גילה לו שהשם שלי הוא שמש? אומרים חז"ל, אותם שתי שעות שהשקיע הקדוש ברוך הוא חמה בצאתו מבית אביו, אימתי יחזירן לו בחזירתו לבית אביו? עדהו דכתיב ויזרח לו השמש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה סימן לבניך, מה אתה בצאתך השקעתי לך חמה, או בחזירתך החזרתי לך חמה? כך ישראל בצאתם אומללה יולדת השיבה, או בחזירתן וזרחה לכם יראי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. אנחנו רוצים להיכנס קצת יותר לעומק העניין, כי מי ששם לב, חומש בראשית, בכל פרשה ופרשה בחומש הזה התורה עוסקת בעניין תפילה, בין באופן ישיר, בין באופן עקיף, בין במדרשי חז"ל, בין במפרשים, בכל פרשה וכפרשה מוזכר באיזושהי סיטואציה נושא תפילה. אני לא הולך להיכנס לעומק הדברים, אבל פשוט נעבור על זה במהירות לפני שנגיע לתפילת ערבית של יעקב אבינו.
בפרשת בראשית אומרת התורה, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, אומר רש"י, ומה טעם לא המטיר? למה הקדוש ברוך הוא לא המטיר גשם? לפי שהאדם אין לעבוד את האדמה, ואין מכיר בטובתם של גשמים. וכשבא אדם וידע שהם צורך לעולם, התפלל עליהם, וירדו וצמחו האילנות והדשאים. כתוב כאן ברש"י דבר נורא. הקדוש ברוך הוא ברא צמחים, והקדוש ברוך הוא ברא אילנות, והקדוש ברוך הוא אמר שהאילנות והצמחים והדשאים לא יצמחו אם לא יהיה גשם. הגשם מונח באוצרות השמיים. הגשם, הקדוש ברוך הוא רק צריך לפתוח את העננים כדי שירדו הגשמים. אמר הקדוש ברוך הוא, בלי תפילה אני לא פותח את העננים. למרות שהוא ידע שהעולם נזקק לגשם, אבל בלי תפילה אין דבר כזה. תפילה זה הבסיס לפתיחה של, של השמיים. הרב פינקוס כותב בספר שלו, משל למה הדבר דומה? משל לבן אדם שהזמין כובעים במפעל. הזמין 100,000 כובעים. הכינו לו את זה על קונטיינרים, זה מוכן, הכל מוכן, על משטחים במפעל. זה כבר מועמס על המשאית. הוא שילם כבר, הכל מוכן, כל זמן שהוא עומד מחוץ למפעל והמשאית נמצאת בפנים והשאר סגור, לא יעזור שום דבר, הוא רואה את המשאית, הוא רואה שהכל מועמס, הוא עומד בחוץ, המשאית בפנים, אבל אם השאר סגור לא יעזור שום דבר. צריכים שיפתחו לו את השאר ואז המשאית יצא לדרכה. אומר הרב פינקוס, אדם נדיב אחד נתן לו 100,000 דולר, אמר נשלח לך את זה בדואר. הוא מקבל מכתב רשום מהדואר שמצפה לו, מכתב רשום. הוא מבין שזה מהנדיב, הוא יודע שיש לו 100,000 דולר בבנק, הוא יודע בדואר, זה נמצא במעטפה, יש לו את האישור לבוא לקחת את זה, מה חסר? שיפתחו את סניף הדואר. אומר הרב פינקוס, בשמיים יש מים, על הארץ יש צמחים, מה צריך? שיפתחו את השער. מה פותח את השער? תפילה פותחת את השער. אז מיד בתחילת ספר בראשית יש לנו את עניין התפילה. בפרשת נוח כתוב בחז"ל, הקדוש ברוך הוא אומר לנוח לבנות תיבה, והקדוש ברוך הוא משתמש בנוסח של קינים תעשה את התיבה. שואל המדרש, למה התורה מכנה חדרים בשם קינים? התורה יכולה להגיד חדרים תעשה את התיבה, למה קינים תעשה את התיבה? אומר המדרש, אמר רב יצחק, מה הקן מטהר את המצורע, אף תיבתך מטהרתך. כמו שהקן, הכוונה לקן שמביא המצורע לטהרתו, מביא שתי ציפורים. האחת שוחטים אותה וטובלים את, הציפור החיה בדם הציפור השחוטה ושולחים אותה על פני השדה. כמו שהטהרה של המצורע נעשית על ידי שני ציפורים, זה קן מצורע, כך הטהרה שלך תעשה על ידי התיבה, תיבת נוח, שהתיבה תטהר אותך. שואל הרב אלישיב בספרו דברי אגדה, אומר, אני לא מבין מה הקשר בין עניין טהרת המצורע לבין זה שנוח נטהר על ידי התיבה. נוח דיבר לשון הרע, מה זה טהרת המצורע שיש לנוח בתיבה? מה זה התיבה הזאת? כותב הרב אלישיב בספר שלו, חז"ל בגמרא במסכת ערכין בדף ט"ז אומרת הגמרא על שבעה דברים נגעים באים. נגעים באים על שבעה דברים והגמרא מונה אותם אחת לאחת, על לשון הרע, על שפיכות דמים, על שבועת שווא, על גילוי עריות, על גסות הרוח, על גזל ועל צרות עין. אלה שבעת הדברים שהנגעים באים. נשאלת השאלה, מה פירוש הדבר על שפיכות דמים נגעים באים? אדם מקבל צרעת כיוון שהוא הרג מישהו. אם הוא הרג מישהו במזיד, אז צריכים להרוג אותו. אם הוא הרג מישהו בשוגג, צריך ללכת לעיר מקלט. מה פתאום הוא מקבל צרעת כי הוא שפר דמים? אבל כולנו יודעים שיש שפיכות דמים בלי לשפוך דם. לא צריכים להרוג אף אחד בשביל לשפוך דם. כי באפם ירגו איש. אתה יכול להרוג מישהו עם האף שלך. אתה יכול להלבין מישהו ברבים, אתה הופך את דמו להיות סמוק. אתה לא עשית כלום ואתה שופך דם האדם באדם. הדם שלו נשאר בפנים ושפכת את דמו. מלבין פני חברו ברבים. אומר הרב אלישיב, אבל יש שופך דמים יותר גרוע מזה. בואו נראה מה שכתוב בתורה. אדם שמוצא, אדם שנהרג מחוץ לעיר, אומרת התורה בפרשת שופטים, מה כתוב בתורה? לוקחים זקני העיר עגלה ערופה ועורפים אותה בנחל איתן. עורפים אותה בנחל איתן ורוחצים את ידיהם על העגלה הערופה בנחל, ומה הם אומרים? ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. שואלת הגמרא במסכת סוטה, האם עלה על דעתנו שהזקנים שופכי דמים?
האם מישהו חשב שהזקנים שופכי דמים? אומרת הגמרא, לא. אלא מה? אומרת הגמרא, הזקנים הללו מתוודים ואומרים, ריבונו של עולם, שמה ראינו אותו ושלחנו אותו בלי מזונות, שמה שלחנו אותו בלי ליווי, היות ושלחו אותו בלי מזונות ובלי ליווי, הם מאשימים את עצמם שהם שופכי דמים. יוצא שבשפיכות דמים לא צריכים להיות שפיכות דמים בפועל. עצם זה שראית בן אדם יוצא ולא נתת לו מזון שיהיה לו לדרך, זה נקבע כבר שופך דמים. אומר הרב אליושי בספר שלו, אדם שיכול להתפלל על מישהו ולהציל אותו על ידי תפילה, והוא לא עושה את זה, הוא שופך דמים. הקדוש ברוך הוא בשעה שנוח פנה אליו, אחרי שהוא יצא מן התיבה, כתוב בזוהר הקדוש, הוא יוצא מן התיבה ואומר על פתחה של תיבה, הוא מסתכל מסביב, נהיה לו חושך בעיניים. העולם חרב, העולם שממה, אין ציפור, אין עץ, חושך, הכל חרב. אמר נוח, ריבונו של עולם, היה לך לרחם על בריאותיך. למה לא ריחמת על אותם אנשים שהתגוררו כאן? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה? לי אתה אומר, היה לך לרחם על בריאותיך? לפני 120 שנה כשאמרתי לך, אני הולך להשמיד את העולם, תעשה לך תיבה, אמרת פעם אחת בתפילה והתפללת על הדור שלך, ריבונו של עולם, תרחם על בריאותיך? אמרת, אני ניצלתי, אני מציל את עצמי, אני והמשפחה שלי מסודרים, מה אכפת לי מה יהיה כאן? עכשיו אתה אומר לי, היה לך לך לרחם על בריאותיך? ראיה שטיה, רואה טיפש כמותך. כך קורא הקדוש ברוך הוא לנוח. יוצא שאם נוח היה מתפלל, מה כתוב כאן? אם נוח היה מתפלל על הדור שלו, הוא היה יכול להציל את כל הדור. אומר הרב אליושי, זה שלא התפללת, מעלה עליך הכתוב כאילו אתה שופך דמים. ושופך דמים, צרעת באה על שפיכות דמים. אומרת הגמרא, קינימת, אומר המדרש, קינימת תעשה את התיבה. מה הקן של המצורע מטהר את המצורע? אף התיבה תטהר אותך. למה? כי גם אתה צריך כפרה שלא התפללת על הדור שלך. זה פרשס נויח. כשאנחנו מגיעים לפרשס לך לך, ויעתק משם ההרה מקדם לבית אל, ויתו הולו בית אל מים והאי מקדם, ויבן שם מזבח להשם ויקרא בשם השם. אומר רשי, ויבן שם מזבח, נתנבא שעתידים בניו להיכשל שם על אבון נחן והתפלל שם עליהם. אברהם אבינו הולך בדרך, הוא רואה ברוח הקודש שיכשלו שם באבון נחן, הוא ימעל בחרם, מיד הוא עומד ונושא תפילה. בפרשת לך לך, כאשר אברהם אבינו עומד במעבר הגבול ומהללים את אשתו לבית פרעה והיא נלקחה לבית פרעה, תסתכלו בספר היושע, כיצד אברהם אבינו עומד בתפילה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ואיחר לאברהם מאוד על אודות אשתו והתפלל אל השם להצילה מיד פרעה, אומר הספר היושע. ותתפלל גם שרי בעת ההיא, ותאמר, השם אלוקים, אתה אמרת לאדוני אברהם ללכת מארצו מבית אביו ארץ כנען, ואתה השם אלוקים, הצילני נא והושיעני מיד הצר הצורר הזה. שרה אמנו עומדת בתפילה, מבקשת הקדוש ברוך הוא, אין בלי תפילה, כל דבר נעשה על ידי תפילה. בשעה שהגר הרתה, אברהם אבינו התחתן עם הגר, הרתה מיד הגר, ומה קרה כתוצאה מזה? אחרי זה היא הקלה בכבודה של שרה אמנו. מה כתוב בתורה? אומרת שרה לאברהם, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך. שואל רשי, מה זה חמסי עליך? חמסי זה לשון של גזל, כי מלא הארץ חמס. מה היא אומרת לאברהם אבינו, חמסי עליך? גזלת אותי? מה גזלת? אומר רשי, חמסה עשוי לי. היית התפללת לקדוש ברוך הוא ואמרת לקדוש ברוך הוא, מה תיתן לי ואנוכי הולך הרירי? למה אמרת מה תיתן לי ואנוכי הולך הרירי? היית צריך לומר מה תיתן לנו ואנחנו הולכים הרירים. וכאשר הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלך, ככה הוא היה פוקד גם אותי ביחד איתך. לא התפללת, אומרת לו שרה, אלא עליך. בלי תפילה שום דבר לא נעשה, כל דבר נעשה רק עם תפילה. הספורנו, בשעה שמלאכי השרת בפרשס ואירו באים אל אברום אבינו ואומרים לו, שוב אשוב אליך כעת חייב, הנה בן לשרה אשתך. שרה שומעת את זה וצוחקת. שואל הספורנו במקום, מה היא צוחקת? בא, נכון, היא לא יודעת אם זה מלאך או לא. אומרים לך ברכה, תגיד אומן, כן ירוץ. תגיד, למה אתה צוחק? יהודים ברך אותך, תגיד, כן יכול להיות, לא יכול. תגיד אומן.
מה יכול להיות? אומר הספורנו, אמרה שרה, להחזיר אותי בחזרה לבחרות זה כמו תחיית המתים. זה פשוט תחיית המתים, לקחת אישה בת 90, להחזיר אותה להיות ברת לידה, זה תחיית המתים. תחיית המתים יכול להיות רק בשני אופציות. לא תהיה זולת במצוות הקל הפרטית, או בתפילה משגת חן מאיתו יתברך. תפילה יכולה לחולל את הדבר הזה. זה כוח התפילה, כך כותב רבנו עובדיה ספורנו. בפרשת זבוירו, אברהם אבינו עומד בתפילה ומתחנן על אנשי סדום. אולי יש 50, אולי 40, אולי 30, תפילה, הוא מנסה להציל את אנשי סדום. באותה פרשה, מתקן אברהם אבינו את תפילת שחרית, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם, אומרים חז"ל בגמרא ברכות דף חו"ב, מכאן שתיקן אברהם אבינו תפילת שחרית. הגענו מפרשת זבוירו, הגענו לפרשת חיי סורו, אבל אולי עוד נקודה אחת בפרשת זבוירו. בשעה ששרה נלקחת לבית של אבימלך, הקדוש ברוך הוא לא נתן לאבימלך לגעת בשרה. הוא שולח אליו מלאך ואומר לאבימלך כך, הנך מת על האישה אשר לקחת כי היא בעולת בעל. אומר אבימלך למלאך, ריבונו של עולם, הגוי גם צדיק תהרוג. הלא הוא אמר לי, אחותי היא, והיא אמרה, אחי הוא, בתום לבבי ובניקיון כפיי עשיתי זאת. ויאמר אליו השם בחלום, גם אנוכי ידעתי כי בתום לבבך עשית זאת, ואחסוך גם אנוכי אותך מחתולי, על כן לא נתתיך לנגוע אליה. ואתה, השב אשת האיש כי נביא הוא, ויתפלל בעדך וחיה. ואם אינך משיב דע כי מות תמות, אתה וכל אשר לך. שואל הספר מאמר מרדכי, אומר, אני לא מבין. מה הוא עשה? הוא לקח את שרה, הוא לא נגע בה. אז למה הוא אומר לו, תחזיר אותה לאברהם אבינו, כי הוא יתפלל בעדך ותחיה. הוא נביא, הוא יתפלל בעדך. ואם הוא לא יתפלל בעדך, הרי מה עשה? הוא לקח את אשתו. למה הוא לקח? בתום לבבו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע בתום לבבך, אין לי טענות, אני לא מאשים אותך בשום דבר. אבל תפנה אליו שיתפלל בעדך, אחרת אתה תמות. שואל הספר מאמר מרדכי, למה למות? מה הוא עשה? הוא לא נגע בה. אומר הספר מאמר מרדכי, פשוט מאוד, כשהקדוש ברוך הוא נגלה אל הפעם הראשונה על ידי מלאך, הוא אמר לו דבר אחד, הנך מת על האישה אשר לקחת. מבחינת הקדוש ברוך הוא, אתה מחוק מספר החיים. כדי להחזיר אותך בחזרה לספר החיים, תפנה לאברהם אבינו שיתפלל בעדך, יתפלל בעדך ותחיה. אותו דבר אומר הספר מאמר מרדכי, זה מה שהיה אצל חזקיה המלך. חזקיה המלך בא אליו הנביא ישעיהו בן אמוץ ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. ואז חזקיה מתפלל, ויס לפניו אל הקיר והתפלל, התפלל מקירות ליבו, והאריכו לו את החיים ב-15 שנה. פרשת חיי שרה, ויצא יצחק לסוח בשדה, ואין שיחה אלא תפילה, שנאמר תפילה לעני כי יעטוב ולפני השם ישפוך שיחו. אליעזר עבד אברהם יוצא בשליחותו של אברהם אבינו לחפש שידוך, ויאמר השם אלוקי אדוני אברהם הקרנה לפני היום ועשה חסד עם אדוני אברהם. אומר הספורנו, התפלל שכך יהיה. זאת הייתה תפילה של אליעזר שהוא יזכה בכך. שואל האור החיים הקדוש, בשביל מה הוא היה צריך להתפלל? האם הוא לא היה בטוח בתפילה של אברהם אבינו שהוא צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא יסייע בידו? אומר האור החיים הקדוש, בטוח היה אליעזר באדונו שתפילתו מקובלת, אשר התפלל הוא ישלח מלאכו לפניך. והוסיף אליעזר להתפלל שיהיה הוא ראוי לעשות הדבר על ידו. אליעזר ביקש מהקדוש ברוך הוא, הלוואי שתהיה לי את הזכות שאני אהיה השליח של אברהם אבינו. זאת הייתה התפילה של אליעזר. פרשת תולדות, פרשת שבוע שעבר, הפסוקים הראשונים, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא. אומרים חז"ל ויעתר, שני לשונות בחז"ל, לשון אחד לשון עושר, הוא שפך תפילות, כמו עשיר ששופך כסף, כך הוא שפך תפילות. לשון שני, אומרים חז"ל, מלשון כלשון, הוא הפך את התפילה ממקום למקום, אומרים חז"ל. ריש לקיש אמר, שהפך את הגזרה, ולפום כן קרין עלי אטרא דאפך אדרא, שהפך את הגזרה לידי תפילתו ככלשון. הוא הפך עוד ועוד תפילה כדי להתיר בתפילותינו. הגענו לפרשת השבוע שלנו, ואם אתם רוצים אפשר להמשיך עד סוף פרשת ויחי, סתם תזכורת, פרשת וישלח, פרשת שבוע הבא, כתוב שהכין את עצמו יעקב לדורון, לתפילה ולמלחמה. התפילה של יעקב, הוא מבקש,
התפילה הידועה של יעקב אבינו, פרשת שבוע הבא. כך זה הולך לכל הסדר, כל פרשה יש נושא תפילה. אני חושב שהשיא של נושא התפילה נמצא בפרשה שלנו. לא רק שיעקב אבינו תיקן את תפילת ערבית, ואנחנו נתייחס לזה בסוף, הייתי ברשותכם רוצה לעסוק בתפילתה של לאה אמנו. חז"ל עומדים על הפסוק, ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. לפני שניכנס, רק לתת לכם קוריוז, המילים יפת תואר ויפת מראה, כותב רבי אליעזר מגרמייזה, בעל הרוקח במגילת אסתר, יפת תואר ויפת מראה, ראשי תיבות, יתום. אנחנו בהמשך נתייחס להבין מה זה היפת תואר ויפת מראה, ראשי תיבות, יתום, אבל זה עיקר העניין שאנחנו רוצים לעסוק היום בשיחה, תפילת היתום. לא צריכים להיות יתומים כדי לזכות בתפילת היתום. אדם יכול להיות לו הורים, סבים וסבתות, אפילו סבא רבא כפול שניים, ועדיין הוא יכול לזכות לתפילת היתום. ואנחנו רוצים קצת להעמיק בדברים. בגמרא במסכת בבא בתרא קכ"ג שואלת הגמרא, איך התורה כותבת על לאה אמנו את המשפט הזה, ועיני לאה רכות? השתא, שואלת הגמרא, בגנות בהמה טמאה לא דיבר הכתוב. הקדוש ברוך הוא שרוצה להגיד על בהמה שהיא טמאה, הוא כותב בהמה אשר איננה טהורה. כותב על לאה אמנו שהעיניים שלה היו רכות? איך אפשר לכתוב משפט כזה? לאה ורחל, לפי רוב דעות הפוסקים, היו אחיות תאומות. היו תאומות. אם אתה כותב שרחל הייתה יפת תואר ויפת מראה, אז אחותה שהיא כמוה צריכה להיות די דומה לה. נכון, זה לא דמיון, זה לא משיליה אחת, אבל לפחות צריך שיהיה דמיון מסוים. רבותינו רוצים לתרץ עם זה, איך יכול להיות שבשעה שיעקב אבינו לקח את לאה במקום רחל, הוא כל הלילה מדבר איתה. אתה לא מזהה את הקול שלה? אתה מדבר איתה כל הלילה, אתה שואל יונה, אתה שואל יונה, מהקול שלה אתה לא מזהה שמדובר כאן בלאה ולא ברחל? איך אתה לא מזהה? אז מה תגיד, שלאה שינתה את הקול שלה כדי להיות דומה לרחל? איך זה יכול להיות? אז החסידים אומרים, מכאן ראיה שהוא לא נפגש איתה כל השבע שנים. הנה, יש לך ראיה, הוא היה חתן חסידי. חתן חסידי לא נפגש. ואם נאמר שהוא היה חתן ליטאי, אז מה עושים? פשוט מאוד, אם הם מדובר בתאומים, אז תאומים יש להם קול די זהה. די זהה, פחות או יותר. אז אם הם זהים בקול, הם גם זהים במראה. באה התורה ואומרת לך, תשמע, לאה עיוותה את הפרצוף שלה. זה לא רק שעיני לאה רכות, ללאה נשרו ריסי עיניה. אתם יודעים מה זה נשירת ריסים? עין בלי ריסים זה הדבר ממש מצמרר. נשרו ריסי עיניה. כותב הגאון רב חסק לוינשטיין באחד המכתבים, זה לא פשט נשתנו ריסי עיניה, כל הפרצוף שלה השתנה. שואלת הגמרא, אשתא בגנות בהמה לא דיבר הכתוב? הכתוב יכתוב כזה משפט על לאה אמנו שעיניה רכות? אומרת הגמרא, זה משבחה של רחל, של לאה. הקדוש ברוך הוא רצה לשבח את לאה, וזה שבחה שעיניה רכות. למה? אומרים חז"ל, באה התורה לגלות לנו את כוחה של לאה. רבותיי, דיברנו על כך לפני כמה שנים. כתוב במדרש תנחומה, כיוון שילדה רבקה עשיו ויעקב, נולדו ללבן שתי בנות, לאה ורחל. והייתה לאה שואלת במעשה עשיו, והייתה שומעת שעשיו מעשה רעים, והייתה בוכה בכל שעה. כתוב במדרש שהיה תנאי בין לאה, בין לבן לבין רבקה. שני הבנות של לבן התחתנו עם שני הבנים של רבקה. זה היה תנאי. כתוב בחז"ל שהם יתנו ביניהם תנאים. מה שכתוב בחז"ל, כך היו התנאים, בני אדם היו מדברים. זה לא סתם שבני אדם היו מדברים. התנאים היו, חתמו ביניהם, רבקה ולבן חתמו ביניהם, שזה השידוך. לאה הייתה שומעת את זה, ולשון המדרש, הייתה יוצאת בכל פעם לפרשת דרכים ושואלת מה מעשיהם של יעקב ועשיו. למה היא צריכה לצאת כל פעם לפרשת דרכים? כל יום היא צריכה לצאת לצומת של חרן, לשמוע מה בני אדם אומרים, בשביל מה? המפרשים אומרים פירוש, כמדומני שראיתי זה פעם בספר להעיר, להורות ולהשכיל, כמדומני ששם ראיתי את הרעיון הזה. בדרך כלל, בן אדם, שאף אחד לא יתנסה בכזאת צרה. כשלאדם ניחתת צרה על הראש שלו, ביום הראשון הוא סערורי, אי אפשר לדבר איתו. הוא יושב, הוא בוכה, הוא מצטער. ביום השני,
הוא כבר לא יום שלם בוחר, רק חצי יום. ביום השלישי רק רבע יום. לא סתם אמרו שבן אדם שנפטר לא מת, כתוב ששלושה ימים לבכי. אדם בשלושה ימים הראשונים הוא ניסר, מה קורה ביום הרביעי? הוא לאט לאט נרגע. לאה אימנו חששה, שמא חס וחלילה אני אתרגל. היא ידעה שעל פי החוזה שחתמה, חתם אבא שלה, עם הדודה רבקה היא אמורה להינשא ללבן, היא אמורה להינשא לעשיו. אז מה היא עשתה? הייתה הולכת כל יום לפרשת דרכים. הייתה רואה אנשים באים ארץ ישראל, אומר, סליחה, אתם מכירים אולי את יצחק אבינו? כן, הוא גר בחברון. יש לו שני ילדים, אתם יודעים מה שלומם? אחד במפורט יוסף, איזה צדיק. כל היום בכנסת לא יוצא רגע אחד. אני דווקא מתעניינת בשני. מה איתו? יותר טוב תפסיקי להתעניין בו. למה? תשאלי מה איזה בן אדם זה, השם ישמור. בגיל 15 כבר רצח את האדם הכי חזק בארץ ישראל. בגיל 15 הרג את נמרוד. חמש עבירות עבר באותו יום. בעל נערה מורסה, הרג את נמרוד, כפר בעיקר. הוא חוזר הביתה, כולו עם דם על הבגדים. שאותו יעקב, מה זה? אומר, הרגתי את נמרוד. אומר, הרגת את נמרוד, לא היית בלוויה של סבא. אברהם אבינו נפטר. זה היה עשיו בגיל 15. אותו ג'ינג'י שנולד עם זקן ושיניים, כמו שכותב לנו התרגום יונוס המנוזיאל. כולו אדמוני, כולו כאדרת שיער. הולכת לאה ושואלת, תגידו, מה מעשיו? אומר לה, גברת, יותר טוב שלא תשאלי. כל יום תיק חדש במשטרה. כל יום. פעם גנה, פעם זה, אל תשאלי. רק השבוע חזרנו מארץ ישראל, יצאנו השבוע. הוא היה בכותרות הראשיות בכל העיתונים. למה, מה עשה? עשה מריבה בין פרדס קאט לבין רמת עמידר, בין כל העבריינים. הכל הוא מארגן. בשביל מה? בשביל מה היא יוצאת כל יום לפרשת דרכים? אומרים לנו רבותינו, זה היסוד. היא פחדה שמא היא תתחיל להתרגל. מה קרה? אני אהיה נשואה לעבריין. מה קרה? עבריינים לא נשואים? ברוך השם, גם עבריינים ברוך השם נשואים. הם נשואים, יש להם ילדים, וזה הופך להיות לאט לאט משפחה של פשע. נו, מה קרה? הם לא מתרבים? יש משפחה, ברוך השם, לא חסר משפחות מיוחסות בארץ ישראל. ברוך השם, עד הרבה, הם שולחים שליחים לכל רחבי העולם, הם מרחיבים, פותחים עוד סניפים, שיקירו אותם. היא עוד יכולה להתרגל למושג הזה להיות נשואה לעשיו. אז מה היא עשתה? כל יום הייתה יוצאת לפרשת דרכים, כדי לא להירגע ולא להתרגל. ומה קרה? ריסי עיניה של לאה נשרו, לא היה לה ריסים מרוב דמעות. שואל הגאון רב מאיר חודש, אומר, אני לא מבין. רחל אמנו כשהיא בוכה, אומר לה הקדוש ברוך הוא, מני קולך מבכי ועינייך מדמעה. די, תפסיקי לבכות. תפסיקי לבכות. לאה אמנו בוכה, הקדוש ברוך הוא לא אומר לה אפילו פעם אחת, תפסיקי לבכות. תבכי ותבכי ותבכי ותבכי. הוא לא אומר לה, כבר נושרים לה הריסים של העיניים. שום דבר, תמשיכי לבכות. עוד מה, כבר היא לא רואה על העיניים מרוב בכי. תבכי! שואל הגאון רב מאיר חודש, למה הקדוש ברוך הוא לא מרחם עליה? שירחם עליה, להגיד לה, לאה, מספיק! ראיתי כמה בכי, די, מספיק. אומר הגאון רב מאיר חודש, יסוד נורא. כשבן אדם בוכה על צרות, אומר לה הקדוש ברוך הוא, אל תבכה. צרות של כלל ישראל, די, שמעתי, מספיק, מני קולך מבכי ועינייך מדמעה. אבל כשבן אדם בוכה כדי לבנות את כלל ישראל, כשלאה לא בוכה סתם, היא רוצה להיות נשואה ליעקב אבינו. למה? כי היא רוצה חלק בבניין הרוחני של כלל ישראל. היא אמרה, איך ייתכן דבר כזה? אני לא אזכה להיות נשואה ליעקב אבינו. איך ייתכן דבר כזה שאני לא אהיה נשואה ליעקב? איך ייתכן שלא יהיה לי חלק בבניין עם ישראל? עומדת לאה ובוכה ומורידה דמעות, הריסים שלה נופלים. אומר לה הקדוש ברוך הוא, תבכי ותבכי ותבכי, ככל שתבכי יותר, ככה יהיה לך יותר חלק בכלל ישראל. הוא לא אומר לה, תעצרי. מי שבוכה בשביל רוחניאס, מי שבוכה בשביל בנים צדיקים, מי שבוכה שיהיה לו חלק בבניינה של תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, תבכי. אומר הגאון רב מאיר חודש, בוא ותראה מה זכתה לאה. אומרת הגמרא בבבא בסרא, לא רק שלאה זכתה להתחתן עם יעקב, קדמה לאחותה, היא התחתנה איתה קודם. ולא רק זה, 12, מתוך 12 שבטים, שישה שבטים היו של רחל, של לאה אמנו. ובוא ותראה למה היא זכתה. כתר כהונה שלה, משה רבינו שלה.
כתר מלכות יהודה דוד המלך שלה, כתר תורה יששכר שלה, הכל שייך לה, שלושת הכתרים שייכים לה. אומר הקדוש ברוך הוא, את רוצה חלק בבניין עם ישראל, את רוצה חלק בבניין הדורות והשבטים, את רוצה כתר כהונה, את רוצה כתר מלכות, את רוצה כתר תורה, אני לא אגיד לך להפסיק לבכות. ככל שתורידי יותר דמעות, ככה יהיה לך יותר כתרים. הבניין של עם ישראל הרוחני נעשה על ידי דמעות. הוא אומר לה הקדוש ברוך הוא, את תבכי ותבכי ותבכי, שינשרו לך הריסים. ככל שינשרו לך יותר ריסים, ככה יהיה לך יותר חלק בכלל ישראל. אם אלה הם פני הדברים, נוכל להבין מה אומרת הגמרא. ועיני לאה רכות, זה השבח הגדול שיש לומר עליה. בוא ותראה, אומר המדרש, מהו כוחה של תפילה. אמר רב הונה, קשה היא התפילה שביטלה את הגזירה, ולא עוד, אלא שקדמה לאחותה. בוא תראה את הכוח העצום שיש ללאה אימנו. הגזירה הייתה גזירה, החוזה נחתם, החוזה היה מנוי וחתום, לאה מתחתנת עם עשיו, יעקב מתחתן עם רחל. היא הצליחה לאה אימנו בכוח התפילה לשנות את ההסכם. היא מתחתנת עם יעקב, ולא רק זה, היא קדמה לאחותה ברחמים, ושישה מתוך 12 השבטים שייכים לה. עם אלה בני הדברים, בוא נלך ברשותכם לתפילתה של רחל אמנו. לרחל אמנו אין ילדים. היא מסרה לאחותה את הסימנים, היא מתחתנת עם יעקב אבינו, אין לה ילדים. ללאה אחותה כבר יש 4 ילדים. 4 ילדים, כבר יהודה גם נולד. באה רחל ליעקב ואומרת לו, יעקב, הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי. תביא לי ילדים, אם לא אני מתה. ויחר אף יעקב ברחל ויומר, התחת אלוקים אנוכי אשר מנע ממך פרי בטן? מה, אני אלוקים? מה את באה אליי בתלונות? מה את צועקת, הבה לי בנים? מה, אני אלוקים? אני יכול לתת לך בנים? מה כתוב כאן, אומר רשי? הבה לי... אמרה רחל אמנו ליעקב, וכי כך עשה אביך לאמך? הלא התפלל עליה. תסתכל פרשת שבוע שעבר, ויעתר יצחק לשם לנוכח אשתו, כי יקרה היא, יקרה, הוא עמד והתפלל. למה אתה לא מתפלל עליי, אומרת? אמר לה יעקב, התחת אלוקים אני, וכי במקומו של הקדוש ברוך הוא אני. את אומרת שעשה כאבא, אני אינני כאבא. אבא, לא היו לו בנים, אז הוא התפלל. אני יש לי בנים, ממך מנה ולא ממני. מה את רוצה? למה שאני אתפלל? יש לי ילדים. שמעתם פעם שיחה כזאת? תבוא לצדיק, תגיד לו, תשמע, אין לי פרנסה. אומר, מה אני יכול לעשות? לי יש. מה? הוא בא אליך, אין פרנסה, תן את השם, אני אתפלל עליך. איזה מין תשובה. כבוד הרב, אני לא מרגיש טוב, מה אני יכול לעשות? אני מרגיש טוב, תהיה בריא. שמה הוא בא אליך? הוא בא שתתפלל עליו. באה רחל אמנו, אומר, יעקב, תתפלל עליי, אומר, למה שאני אתפלל? יש לי בנים, הבעיה שלך, תתפלל לי את, איזה מין נוסח זה? ככה עונים את המעוקות לשון המדרש. איך יעקב אבינו מדבר כך? זוהי שאלתו של רבנן, של הרמב"ן. שואל כאן הרמב"ן, וכי צדיקים אינם מתפללים ועד אחרים? מה אומר לה יעקב אבינו, ממנך מנה ולא ממני? האם לא מצאנו שאליהו מתפלל בעד נשים אחרות? אלישה לא התפלל בעד נשים אחרות? אז מה זה? איזה מין תשובה זאת? מנך מנה ולא ממני. כותב כאן הרמב"ן, רחל ידע שיעקב אבינו מתפלל בעדה. היא ידע שהוא מתפלל כל הזמן, רחל בת לבן, בקשר רחמים עליה, שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותה בבן. אבל היא חשבה שיעקב אבינו יעשה פעולות הרבה יותר אקטיביות בתפילה, כותב הרמב"ן, וחשבה כי באהבתו אותה יתענה יעקב וילבש שק ואפר ויתפלל עד שיהיו לבנים. היא חשבה שיעקב אבינו פשוט ילבש שק ואפר ויתענה ויגיד, ריבונו של עולם, אני לא מפסיק את הצום עד שלא תיתן לרחל ילדים. ככה היא חשבה, אם אתה אוהב אותי, ככה אתה צריך לעשות. אומר הרמב"ן, יעקב אבינו לא שמע מה שהיא אומרת. הוא אמר לה, גברת, מנך מנה ולא ממני, לי יש ילדים, מה הוא רצה בזה? אומר הרמב"ן, וזה לייסר אותה ולהחלימה. והנה הצדקת בראותה שלא תוכל להסתמך על תפילת יעקב,
שבה להתפלל על עצמה אל שומע הצעקה. כותב כאן הרמב"ן יסוד נורא. מה? תכף ניגע בפנינה, נפלא. בכל אופן אמר לה יעקב אבינו, גברת, אני התפללתי, התפילה שלי לא מתקבלת, הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילה שלך, ממך מנה ולא ממני, היות וממך מנה ולא ממני תתפללי את. הכלי יקר כותב, סיבה נוספת משרצי יעיין שם הפנים, הוא כותב שהוא אמר שאם את רואה שהתפילות שלי לא מתקבלות, סימן שיש ענן שמונע מהתפילות לעלות למעלה. אם יש ענן שעומד למעלה ומונע מהתפילות לעלות, את צריכה לפרוס אותו, את יודעת מה הבעיה. בגלל בעיה שנמצאת אצלך, התפילה לא מתקבלת, אז את צריכה להתפלל אל הקדוש ברוך הוא. הזכירו פה דבר נכון, והדבר הנכון שהזכירו פה, שכך מצאנו גם אצל חנה ופנינה. אצל חנה ופנינה, ודרך אגב, אנחנו רואים מיד אחרי שיעקב אבינו אמר לה את זה, נהגה רחל כך לעשות. היא מיד עמדה והתפללה לקדוש ברוך הוא, והיא נתנה ליעקב אבינו את בלהה שפחתה, ומיד בלהה הרתה. איך היא קוראת לילד הראשון שלה? ותאמר רחל דנני אלוקים וגם שמע בקולי ויתן לי בן, על כן קרא שמו דן, אומר התרגום. ואמרת רחל דנני השם, ואף קבל צלותי, הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלי. לאחר מכן אם נולד הבן השני היא קוראת לו נפתלי. ותאמר רחל, נפתולי אלוקים נפתלתי עם אחותי גם יכולתי, אומר התרגום. ואמרת רחל, קבל השם, באותי, בהתחננותי, בצלותי חמידת, דיה לי ולד. אומר רשי במקום, ואונקלוס תרגם, לשון תפילה, נפתולי אלוקים נפתלתי, בקשות החביבות לפניו, נתקבלתי ונאתרתי מאחותי. נפתלתי, אומר רשי, נתקבלה תפילתי. הבינה רחל ממנו את הרמז, ועמדה בתפילה, והיא קוראת שני הילדים שלה, גם דן וגם נפתלי, על שם התפילה, ללמד אותך מהו כוחה של תפילה. הזכירו פה דבר נכון, וחז"ל, במניין העקרות שהיה בעם ישראל, מונים חז"ל גם את חנה כאחד העקרות. בפסיקתא רבתי כתוב, שרה אמנו הייתה עקרה 25 שנה. חז"ל מעניין שהם מונים את שנות העקרות של שרה אמנו רק מהזמן שהם הגיע לארץ ישראל. אברהם היה בן 75, שרה הייתה 10 שנים פחות ממנו, אז מונים את שנות העקרות מגיל 65, אומרים חז"ל, שרה הייתה עקרה 25 שנה. אצל רבקה אומרים חז"ל שהיא הייתה עקרה 20 שנה. מעניין למה. למה 20 שנה? הרי יעקב יצחק לקח אותה, הייתה בת 3. עד גיל 13 היא לא ברת הולדה. גם מ-13 הוא התחיל, עד הוא חיכה עד גיל 23, כיוון שכל אדם צריך לשהות עם אשתו 10 שנים, ורק אחרי זה הוא כתוב ויתר יצחק לשם. אומרים חז"ל, רבקה הייתה עקרה 20 שנה. חנה הייתה עקרה 19 שנה. כך אומרים חז"ל בפסיקתא רבתי, אם אני לא טועה, בפרק מ"ג. חנה הייתה עקרה 10 שנים, ולאחר 10 שנים, היא אומרת לבעלה, שייקח אישה נוספת. כך תתחתן אישה נוספת, כך נהגו האבות הקדושים, כך נהג יעקב אבינו, קח לך אישה נוספת. וכך היה, אחרי 10 שנות נישואים, אלקנה לוקח אישה נוספת, והאישה הזאת קוראים לה פנינה. אומר הנביא בספר שמואל, ויהי לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים. היה לה לפנינה מיד כשהתחתנה, היא הרתה. ובמשך 8 שנים נולדו לה 10 ילדים. במשך 8 שנים עושים חשבון חז"ל במדרש, 8 שנים 10 ילדים. ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולסבוח להשם צבקות בשילו. הוא היה עולה וכתוב בחז"ל שאלקנה ואשתו היה סוחב את כל האנשים, היה הולך ממקום למקום. ואומר להם, רבותיי, בואו נעלה לשילו, ובשנה אחת הביא 5 אנשים, ואחרי זה 10 אנשים, עד שהצליח להעלות את כל עם ישראל לשילו. זה מה שעשה אלקנה. והיה היום, ויזבח אלקנה ונתן לפנינה אשתו ולכל בניה ובנותיה מנות, ולחנה ייתן מנה אחת אפיים, כי את חנה אהב והשם סגר רחמה. וכי עשת הצהרתה גם כעס בעבור הרימה, כי סגר השם בעד רחמה.
כתוב בחז"ל כאן, כתוב במדרש ילקוט שמעוני, שהייתה פנינה מכעיסה את חנה בכוונה, כדי שחנה תוריד דמעות, כדי שחנה תזכה ללדת את שמואל. כדי לזכות לבן כמו שמואל, לא מספיק תפילות רגילות, בשביל זה צריכים למלות כוסות עם דמעות. כדי לזכות להיות אמא של שישה שבטים, צריכים ליפול ריסי העיניים. כדי לזכות לבן כמו שמואל הנביא, ששקול כנגד משה ואהרון, צריכים למלות שקים של דמעות, כוסות של דמעות. ראתה פנינה שחנה התייאשה, היא כבר לא בוכה. אז מה היא הייתה עושה? וכי עשתה צרתה גם כעס בעבור הרימה. היא הייתה מכעיסה אותה כדי שהיא תזכה. מה הייתה אומרת? אומר המדרש ליעקב שמעוני. הייתה באה לחנה ואומרת לה, חנה, 7:30 בבוקר, עוד רבע שעה יוצא את ההסעה, תלבישי מהר את הילדים שלך, תלבישי מהר, עוד רבע שעה תאחרי את ההסעה. חנה אל הילדים שומעת את זה, מתחילה לבכות. היא מבשלת אוכל, עושה ארוחת צהריים, חנה, אני עושה לילדים פסטה, מה את רוצה לילדים שלך? ולחנה אין ילדים. היא מתחילה לבכות, והיא מורידה דמעות. וכי עשתה הצהרתה גם כעס בעבור הרימה, היא מרימה בקולה, אמר הקדוש ברוך הוא, חנה חנה, כשם שאחרי רעמים יורדים גשמים, כך אחרי הרעמים שלך והדמעות שלך, חייך שתזכי להיפקד. וככה היא הייתה עולה עם בעלה מדי שנה למשכן שילה, וכן יעשה שנה בשנה מדי עלותה בבית השם, כן תכיסנה ותבכה ולא תאכל. ויאמר לה אלקנה אישה, חנה, למה תבכי ולמה לא תאכלי ולמה ירה לבבך? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. אומר לה אלקנה, למה את לא אוכלת? שואל המדרש, רבקה לא אכלה, שרה אמנו הייתה בדיכאון, למה את לא אוכלת? למה את מתנהגת במרת נפש? למה ירה לבבך? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. כשהיא שמעה את המשפט הזה, כתוב בפסוק, ותקם חנה אחרי אוכלה בשילו ואחרי שתו, ואלי הכהן יושב על הכיסא על מזוזת היכל השם, והיא מרת נפש, ותתפלל על השם, ובכות תבכה. אומרת הגמרא במסכת ברכות דף ל"א עמוד ב', חנה הטיחה דברים כלפי מעלה. היא אמרה, ריבונו של עולם, בראת העיניים כדי לראות, בראת הפה, בראת האף, בראת הידיים כדי לעשות עבודה, בדרת הרגליים כדי ללכת. ריבונו של עולם, נתת לי רחם, למה אתה לא נותן לי ללדת? נתת לי אפשרות להניק, למה אני לא מניקה? ותתפלל על השם. היא דיברה כך לקדוש ברוך הוא. ואחרי זה היא אומרת, ותידור נדר ותאמר, השם צבקות, אם ראו תראה בעוני אמתך וזכרתני, ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים. שואל הגאון רב שמואל טרוביץ' בספר שלו מעדני שמואל, מה קרה? היא 19 שנה קרה, אף פעם היא לא מדברת ככה. מה קרה? ותתפלל על השם. פתאום היא פותחת את הפה, 19 שנה, היא רק בוכה. לא שומעים שהיא מדברת כך. מה קרה עכשיו? לנציב בפרשת השבוע יש מהלך משלו. תסתכלו מעדני שמואל על ההפטרות, והפטרת ראש השנה, כותב הגאון רב שמואל טרוביץ. אמרה חנה, כל זמן שאלקנה מתפלל, הוא מתפלל, אני יושבת מן הצד. כשבא אלקנה ואומר לה, הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים, פירוש הדבר, הוא התייאש מלהתפלל. מה שהתמלו לך 10 ילדים, תאמיני לי, אני אתן לך מה שאימא צריכה. אומרת חנה, מה? ככה? אני הולכת לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ותתפלל על השם, היא הולכת לדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה בדיוק מה שרציתי. זה מה שרציתי, רציתי לדבר איתך בצנעה. רציתי לדבר, לא רציתי שיתפלל אלקנה. אלקנה יש לו ילדים, לך אין ילדים, אני רוצה לדבר איתך. זה מה שאומר הרמב"ן אצל רחל, אמר לה יעקב אבינו, ממך לקח, לא ממני, לי יש ילדים. הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתך. לא תמיד אנחנו קולטים את המסר שהקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתנו. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן ונותן, אנחנו לא שמים לב. כשהוא לוקח, פתאום אנחנו שמים לב, ריבונו של עולם, מה קרה? אומר, זהו, רציתי רק לראות שאתה זוכר אותי עוד. עד עכשיו לא ראיתי שאתה זוכר אותי בכלל. טוב מאוד שאני רואה שאתה זוכר אותי. לאחר ההקדמה הזאת,
הייתי רוצה ברשותכם להגיע אל הנקודה שזה השיא של פרשת השבוע. בהפטרה שנקרא בשבת זו, ואני אומר את זה בהפטרה שקוראים בשבת זו, זה מיועד לאשכנזים. בגלל שבני עדות המזרח יש להם הפטרה אחרת ועמי תלויים. ההפטרה שקוראים בני עדות אשכנז, זה הפטרה מספר הושע. ויברח יעקב שדה ארם, כותב הלבוש שזה מעין הפרשה, ויברח יעקב שדה ארם, זה בעצם מעין ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרן. אבל כולם זוכרים את זה, רק לפני 60 יום כולנו קראנו את זה בהפטרת שבת תשובה. שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך, קחו עמכם דברים ושובו אל השם, אמרו אליו, כל תישא עוון וקח טוב, ונשלמה פרים שפתנו, אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. אלה פסוקים שאנחנו מזכירים אותם בשבת תשובה, רק משם אנחנו עוברים לפסוקים לספר יואל. בשבת תשובה מזכירים רק את הפסוקים האלה, הרפא משובתם, אוהבים נדבה, ואחרי זה עוברים להפטרה אחרת. מה הפסוק הזה בא לומר? הפסוק הזה אומר לך, שובה ישראל עד השם אלוקיך. אתה רוצה לחזור לקדוש ברוך הוא? יש דרך. אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו אשר בך ירוחם יתום. אם אתה תהיה מבחינת יתום, זה נקרא לחזור לקדוש ברוך הוא. מה פירוש הדברים? מה רוצה כאן הנביא הושע לומר לנו? כדי להבין את יסודם של דברים, אנחנו צריכים לחזור לנושא שאולי עסקנו בו פעם בעבר, שדיברנו על נושא תפילה, אבל טיפה להעמיק בו, כי זה קשור לפרשה של השבוע. בפרשת משפטים אומרת התורה כך, כל אלמנה ויתום לא תענון, אם ענו תענה אותו, אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. תשימו לב לנוסח של הפסוק, הכל הולך בכפול. אומר הפסוק, אם ענו תענה אותו, צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע. ענו תענה, צעוק יצעק, שמוע אשמע. אומר בעל הטורים, מה שאתה תעשה ליתום, תקבל בחזרה. אתה תענה אותו, אני אענה אותך. הוא יצעק, אתה תצעק. מה שאתה תעשה לו, אני אעשה איתך. בדיוק אותו דבר. אמרנו את זה בראש השנה ויום הכיפורים. וכל מאמינים שהוא דיין אמת, אהגוי ואהיה אשר אהיה. אומרים חזל, כשם שאתה הווה עימי, אני הווה עמך. מה שאתה תעשה לו, אני אעשה לך בחזרה. טוב. שואל רש"י במקום, מה זה כל אלמנה ויתום לא תענון? ומי שהיא לא אלמנה, מותר לעשות לה צרות. ומי שהוא לא יתום, מותר לעשות לו צרות. מה, דווקא כל אלמנה ויתום לא תענון? זה פריבילגיה שנותנים ליתומים שאסור לעשות להם צרות. אומר רש"י, דיבר הכתוב בהווה. המציאות היא שאם חלשים, מתחילים. אדם שהוא חזק, אף אחד לא מתחיל איתו. מי מתחיל עם חזק? חסר לו צרות? הוא לא מתחיל איתו. הוא פוגש חלש? כשהוא פוגש חלש, אז הוא מתעסק איתו. ראיתם פעם המדינה מנסה להתחיל עם חברת חשמל? שנסו להוריד להם שקל. שקל במשכורת. שקל יורידו להם, אין חשמל. אין חשמל, מי יעזור אותך? ראש הממשלה יכול להיות רבע שעה בלי מזגן? הוא לא מדבר איתם. הם רק באים ואומרים, עלה, אומר, כמה אתה רוצה? 5% חותמים, אומר לשר אוצר, אל תבקח איתם. עזוב, אתה רוצה להישאר פה בלי חשמל? נלך ככה בחושך? אומר, עזוב, תן להם מה שהם רוצים. לא מתחילים עם אלימים, מי שיש לו כוח ביד, לא מתחילים איתו. על מי באים? אברכים במפורת יוסף. לוקחים להם הבטחת הכנסה, גיבורים גדולים על עניים. טוב. אומר רש"י במקום, דיבר הכתוב בהווה, והמציאות היא שמתחילים עם חלשים. חזקים לא מתחילים. שואל הרמב"ן, הרמב"ן מדבר פסוק אחד קודם, מה סוד כוחו של היתום? אומר הרמב"ן שם במקום, למה הקדוש ברוך הוא מדבר על כל אלמני ויתום לא תענון? אם ענו תענה אותו, אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. רק הצעקה של היתום הקדוש ברוך הוא שומע. אומר הרמב"ן דבר נורא. בדרך כלל, שבן אדם נמצא בצרה, בוא ניקח סיטואציה. אדם מתחתן, שנה מהחתונה ברוך השם, עובד ברוך השם, עובד, לא, אשתו עובדת, הוא בכולל, הוא מקבל 3,000 שקל, אשתו 5,000 שקל, יש להם ברוך השם 7,000, 8,000 שקל בחודש, ברוך השם, חסדי השם. יש להם כבר ברוך השם ילד, שני ילדים.
יום אחד מתקשר המנהל של הבנק, אומר לו, אדון דוד, אתה יודע שאתה ביתרת חובה, יש לך יתרת משיכה 10,000 שקל, הגעת כבר ל-13. אני מבקש בבקשה להכניס 5,000 שקל עד מחר בבוקר, אחרת אני מתחיל להחזיר צ'קים. מה הוא יעשה? אין לו, אומר עכשיו, 10 לחודש, בראשון לחודש הוא כבר קיבל משכורת, ראש חודש רק בעוד 10 ימים, מה יעשה? הוא יכול ללכת לגלגל, אבל מה הוא צריך לגלגל? יש לו זמן אחרי המוות שיש גלגול מחילות. עזוב, שימה. מה עושים? יש פטנט. הוא מתקשר לאבא שלו. אבא, מה שלומך? בסדר, דוד. אומר, מה קרה? כבר שבועיים לא התקשרת. אבא, אתה בבית בערב? הוא אומר, כן, למה אתה מתיינן? הוא אומר, אני עולה לקפה. מה קרה? למה אתה עולה לקפה? הוא אומר, כי המצב שלי בוץ. מה זה למה? לא? שבועיים הוא לא יודע איפה הטלפון של אבא שלו. פתאום הוא נזכר שיש לו אבא, מה קרה? המנהל בנק צלצל, למי הוא יפנה? הוא נזכר שיש לו אבא, הוא בא, יופי, בראבו. אם אבא שלו אומר לו, מוישה, אל תבוא לקפה, כי גם אני הולך לאבא שלי בשביל הקפה. אומר, אל תבוא. עד איפה הוא הולך? הוא הולך להורים של אשתו, אומר, בוא ננסה, אולי שם יש קפה. אם לא קפה נמס, אז יהיה קפה בוץ, אם לא גרגירים, יהיה משהו. מנסה! אם גם זה אומר לעזוב, אין לי כלום כרגע, אז הוא הולך לאחיו הגדול. הוא מנסה! שכולם אומרים לו נדה, אין כסף, אז מה הוא עושה? הוא נוסע לכותל. הוא בא, דוחף פתק עם המספר חשבון, אומר, אולי יראה אלוקים וישפוט. אולי אתה לא מספר חשבון, אולי, ריבונו של עולם, אתה שומע כל תפילה לעני כי יעטוף. או, יש לו מזמור במיוחד בשבילו. מתי הוא פנה לקדוש ברוך הוא? שהוא צלצל לאבא שלו ולשבר שלו ולאחיו ולגיסו ולבן דוד שלו ולגמח ולראש כולל, הוא גמר את כל הסיבוב, הוא אומר, או, עכשיו אני הולך לכותל. אומר הקדוש ברוך הוא, אחרי הסיבוב באת אליי, ניפגש אחרי הסיבוב. אחרי הסיבוב. אומר הרמב"ן, היתום אין לו למי לפנות. כשמתקשר מנהל הבנק, הוא לא יכול ללכת לאבא שלו, אבא שלו בירקון, מה הוא יעשה? היא לו, אבא, אין לי כלום. אומר לו, מה אתה רוצה? אין לו. אז מה הוא עושה? אומר הרמב"ן, הוא פונה ישירות לקדוש ברוך הוא. הוא אין לו למי להתקשר. אז הטלפון הראשון אחרי שהמנהל בנק מתקשר, הוא ניגש לבית הכנסת, מתחיל להתפלל, אומר, ריבונו של עולם, אתה אבי יתומים, אתה דן אלמנות, אתה אבא שלי. אז הוא מדבר עם אבא שלו מיד בהתחלה. מי שמדבר עם אבא שלו ישר בהתחלה, אומר הרמב"ן, אם צעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו. אם הוא פונה אליי באופן ישיר פעם ראשונה, אני שומע את הצעקה שלו. לזה קוראים תפילת היתום. רבותיי, במדרש רבה, אסתר רבה, פרשה ו' עוד ז', איכה רבה, פרשה ה' עוד ג', רב ברכיה בשם רב לוי אמר, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם בכיתם ואמרתם לפניי, יתומים היינו ואין אב, פסוק שמופיע במגילת איכה בפרק ה', חייכם, אף הגואל שאני עתיד להעמיד מכם במדי, לא יהיה לו אבא ואמא. אתם אמרתם, יתומים אנחנו, הקדוש ברוך הוא, אתם לא יודעים מה זה יתומים. אני אתן לכם יתומה אקסטרה. מי היתומה? אני אביא לכם גואל במדי שאין לו אבא ואמא. הדאוד הכתיב, והיא אומנת עד עשה, היא אסתר בדודו, כי אין לה אבא אם. אתם אמרתם יתומים, אתם לא יודעים מה זה יתומים. אני אראה לכם מה זה יתומים. רחל, אסתר המלכה היא יתומה, אין לה אבא וגם לא אמא. ואיך ההמשך של הפסוק? והיא אומנת עד עשה, היא אסתר בדודו, כי אין לה אבא אם, והנערה יפה תואר וטובת מראה. כותב הרוקח, יפה תואר וטובת מראה, יתום. בואו ננסה לפצח מה זה הסוד של היתום של אסתר המלכה. מה הפלוס הזה שיש ליתום שנקרא אסתר המלכה? במגילת אסתר, במסכת מגילה, בדף ט"ו עמוד ב', דורשים חז"ל, בשעה שאסתר הולכת אל אחשוורוש מתוך ידיעה שייתכן שהיא לא חוזרת, אומר לה מרדכי, גברת, אם מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות? אומרת לו אסתר, תדע לך, אצל אחשוורוש הזה אין חוכמות, אישה אחת הוא כבר חיסל, הוא אין לו סנטימנטים לשום דבר. אם אני נכנסת אשר לא כדת,
מאשר עבדתי, עבדתי. אין שום מתחכים אתו, זה לא תגיד, יש רחמים, יש בית משפט. שום דבר, בלילה אחד הוציא אותה להורג. תדע לך שיכול להיות שזו השיחה שהאחרונה שאנחנו מדברים. הוא אומר לה מרדכי, תלכי, זה התפקיד שלך. ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות. טוב, היא הולכת, היא מבקשת עם מרדכי. וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. גם אני ונערותיי. נצום כן. רבותיי, הולכת אסתר המלכה, זה לא בחור צעיר בן 28, בשיא כוחו, אישה בת 70, הולכת לצום שלושה ימים, גם אני ונערותיי יצום כן, היא הולכת לצום שלושה ימים לפני שנכנסים לחשברוש. אתם פעם צמתם שלושה ימים? המקסימום, תשעה באב, עם יום כיפור, זה המקסימום, 27 שעות, זה תקרה. חלק מהאנשים בצום תשעה באב, הם רואים כוכבים כבר בארבע. בארבע אתה, הם באים לבית כנסת, הם בקושי עם סחרחורת. רואים כוכבים כבר בארבע, אין להם הראש דופק עם אופ פטיש. שלושה ימים לא לאכול ולא לשתות. אומר החסון סופר, כן, אסתר המלכה שעתיים לפני זה שברה את הצום. גם אני ונערותיי נצום, כן, 70 שעות. הם מקבלים הנחה שעתיים קודם לשתות קוסטי, לפני שהולכים לחשברוש, שהיא לא תתעלף, הרי לא תלך עם אינפוזיה. שלא תתעלף, היא תשתה משהו קודם. יופי, שותה קוסטי, אוכלת תוגה. הולכים לחשברוש. בדרך לחשברוש, כתוב בגמרא, היא עברה ליד בית הצלמים. איך שהיא מגיעה לחצר הפנימית, שם היה בית הצלמים, פתאום מסתלקה ממנה רוח הקודש. התחילה אסתר המלכה צועקת, קיילי, קיילי, למה עזבתני? ריבונו של עולם, למה עזבת אותי? עומדת אסתר ועושה חשבון הנפש, ריבונו של עולם, שמה אתה דן אותי על שוגג כמזיד ועל אונס כרצון? אולי אתה דן אותי בגלל שהתחתנתי עם החשברוש? היא עושה חשבון, אומרת, לא, לא זאת הסיבה. מה הסיבה? אני יודעת. ריבונו של עולם, גיליתי את הסיבה. אני יודעת, זה בגלל שקראתי לחשברוש כלב. כלב. כתוב במזמור חב בית בתהילים, למנצח על הילד השחר, זה המזמור שאסתר אמרה, שם כתוב, שנאמר, הצילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי. ריבונו שלם, אם קראתי לו כלב, אני מבקש את סליחה. אני אפסיק לקרוא לו כלב. איך אני אקרא לו מעכשיו? אריה. שנאמר, הושיעני מפי אריה מקרני רמי מניתן. שמעתם פעם? ריבונו שלם, אם קראתי לו כלב, אני מבקש את סליחה. אולי פגעתי בכבוד המלכות. מעכשיו אני אקרא לו אריה. מה בא לקרוא לחשברוש? הוא כלב, הוא כלב בן כלב. מה בא לקרוא לו כלב? מה קרה? סליחה אם קראתי לו כלב. בטח צריך לקרוא לו כלב. מה הבעיה לקרוא לו כלב? מה, זה לא בגלל הביזיון. אדרבה, כלב זה שם מבוזה. אומרים שמישהו שהוא לא מתנהג בסדר, אומרים הוא חתיכת כלב. נכון? ככה אומרים. עכשיו ראיתי סטיקרים חדשים. יותר טוב כלב חבר מאשר חבר כלב. יש סטיקרים חדשים. לא. כלב זה כינוי גנאי. אתה אומר למישהו, אתה חתיכת כלב. סליחה, אם קראתי לו כלב, אני אבקש את סליחה. סליחה, ריבונו של עולם. מעכשיו אני קוראת לו אריה. אריה זה כינוי שבח. רוצים לשבח בן אדם, ושמע, זה אריה. מה? יותר חזק, הוא נמר. כל המשנה של רבי יהודה בן תימא מכניסים עליו. שמע, הוא אף כמו נשר, רץ כמו צבי. כלב זה כינוי גנאי, מגיע לו כלב. אם קראתי לו כלב, אני אבקש את סליחה. למה? את השאלה הזאת שואל הגאון רב יוסף רוזובסקי, זכר צדיק לברכה, ראש ישיבת אור ישראל בפתח תקווה, לשעבר, נפטר כבר לפני כמעט 30 שנה, אני חושב. הוא שאל את השאלה הזאת על דברי הגמרא, והוא אמר תשובה נהדרת. בן אדם הולך ברחוב, בבני ברק, בא לו כלב, עוצרים את התנועה, בני ברק יש כלב, כל הילדים עומדים, אירוע היסטורי, מי שיש לו פלאפון עם מצלמה לוקח תמונה. הגיע כלב לבני ברק, חגיגה. כלב אם הוא הולך עם הבעל הבית זה לא נורא, אבל תראו לעצמכם, אתה יוצא מבני ברק, אתה הולך חוב מודיעין, אתה עושה קצת הליכות, אתה מגיע חוב מודיעין, אחד בלילה בא מולך רוטוויילר, לשון בחוץ, שיניים ככה, אתה רואה איזה מטפטף, יוזל לו ככה רוק החוצה, והבעל הבית שהולך איתו, הולך עם קרחת, אפס אפס, שום דבר, יש לו רק 12 עגילים כנגד 12 שבטים. אתה יודע ששניהם אוהבים אותך אותו דבר.
אתה חוזר עם ספרים, והוא בא מולך, אתה מרחוק, שומע את הנשימות של הכלב. מה אתה עושה? אם פתאום הכלב עוזב את הבעל הבית, מתחיל לרוץ אליך. מה אתה עושה? שואל רבי יוסף ברוזובסקי. מה אתה עושה? בא כזה רוטוויילר מולך, מה אתה עושה? לא, אתה מוריד את הנעל, קש תהלך מפה. צועק, לוקח את הספרים, זורק, אתה עושה איזה פעולה מסוימת. לפני כמה שבועות הזמין אותי לשיעור בהרצליה. אזור וילות, חמסה לפטיונה, איך גרים שם כמו ארצות הברית. מזל שמישהו לקח אותי עם כזה מכשיר שמראה איפה ללכת, אחרת לא הייתי מגיע לאף מקום. הגעתי בשביל, אומר לי, זה שביל אסור להיכנס עם אוטו, זה, קוראים לזה משהו הולנדי. פה הולנדים הולכים, לא נכנסים מכוניות, רק הולנדים. הולכים ברגל, לוקח את הספרים מהאוטו, הולך, והולך ככה בצד, פתאום מאחד החצרות יוצא לי, הא! ככה, אני בשערפי קודש, ובדיוק יוצא לי כלב בגודל שלי, תאמינו לי. יצא מולי בגינה, הוציא לי את הראש ככה, מולי! הא! עושה לי ככה, באמצע הלילה. רצבתי, הלב שלי נופל. מיד צעקתי לו ככה, בנסטיק, מוכו לוך, מוכו לוך. מה הוא רוצה ממני? הוא לא עזב אותי. הוא צעק לי חזרה, מוכו לוך, מוכו לוך. הלכתי על. פחד אלוקים, בא אליך כלב באמצע הלילה, איזה פחד. אומר רב יוסף רוזובסקי, אבל זה פחד שאתה יכול להתמודד איתו. לוקח נעל, זורק, מתקשר למשטרה, עושה משהו. אתה יכול לפעול. גם אם ייתן לך נשיכה, לא נורא. הלך איזה ביס מהרגל, יש ברוך השם מספיק אור ספר. יקחו, ידביקו, יהיה משהו. שואל רב יוסף רוזובסקי, מה אתה עושה? אתה הולך ברחוב מודיעין, וכבר שמעת בבוקר שנמר אריה ברח מהספארי, והוא כבר לא אכל 3 שבועות. ואתה בדיוק עושה ג'וגינג ברחוב מודיעין, ואתה רואה אותו בא מולך. מה אתה עושה? הוא אומר, תגיד מהר, אשמנו, בגדנו. תראה כמה אתה מספיק, אולי תגיע עתנו. אמרת בידוי, מקסימום תגיד קריאת שמע. אומר, אתה תוריד את הנעל? בחיים לא, כדאי שתישאר עם הנעל, ככה יזהו אותך לפחות. תישאר עם הנעל. אומר הגאון רב יוסף רוזובסקי, כשבא אליך כלב, אתה בטוח שאתה יכול להתמודד איתו. כשמגיע אריה, אתה יודע לך שום דבר, מה אתה יכול לעשות מולו? כלום. אומרת אסתר, ריבונו של עולם, אולי אתה כועס עליי כי קראתי לך אחשוורוש כלב, בגלל שאני חושבת שאני יכולה להתמודד איתו. אני מתחרטת על מה שקראתי לו כלב, מעכשיו אני קוראת לו אריה. שנאמר, הושיעני מפי אריה, מקרני רמי מניתני, אני מתנצלת למה קראתי לו כלב. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם אמרתם יסוי ממוינו ועיניו, אתם אמרנו אנחנו יתומים, אני אראה לכם מה זה יתום. אסתר המלכה ידעה מה זה תפילת יתום. היא ידעה כיצד צריך להתפלל, לדעת שרק הקדוש ברוך הוא יכול. זוהי תפילה שנקרא תפילת יתום. רבותיי, בהפטרה שנקרא בשבת, אשור לא יושיינו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. ישנם בני אדם, גרים במדינה, מי שגר פה, רבותיי, אנחנו חיים בנס, יום יום, שעה שעה, מוקפים פה במיליארדים רוטוויילרים, מיליארדים, מיליארדים אריות שנמצאים מולנו. יש לך אחד מרחק יריקה מפה, אחמדינג'אד, מכין לנו פה גרעינים בשפע, פיצוחי אפולה, גרעינים כמה שאתה רוצה, גרעינים. אשור יושיינו, אנחנו בטוחים בעזרת השם. רק יזרוק עלינו חצי גרעין, זה רק יצא לדרך. יש לנו אוהב, ידיד אמת, קוראים לו שמה, ברק מוחמד אובמה. ידיד אמת שלנו, רוצה לאכול אותנו לא פחות מאשר אדון אחמדינג'אד. תאמינו לי, לא פחות. רק הוא בן תרבות, הוא קשור עדיין. רק ישחררו אותו, חכו מה שהוא יעשה. אשור יושיענו, אין לנו מה לדאוג. אנחנו מוגנים. אם לא זה הקושי, יש לנו את ההוא מצרפת, צרקזי. אם לא, יש לנו את הקטנצ'יק מאיטליה, איך קוראים לו. אנחנו מוגנים. אם לא, אשור לא יושיענו, על סוס נרכב. מה זאת אומרת? מה אתה חושב שאנחנו בדימונה מייצרים פופקורן? דימונה? כל שבוע מייצרים 2, 3, 4, 5, 6 גרעינים. מכל הצבעים, גם גרעינים שחורים, גם לבנים. אין לך מה לדאוג. אנחנו מסודרים.
החוץ מזה הוא אומר, אלוהינו למעשה ידינו, מה אתה יודע איזה כוח יש לנו? אתה יודע איזה צבא? אתה יודע איזה, מה, איזה צבא בינלאומי אנחנו מומחים? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם מומחים לכל דבר, תסתדרו לבד. אותו דבר בן אדם בחיים הפרטיים שלו. אומר, אני שמח על עצמי, ברוך השם. ברוך השם, יש לי ברוך השם כסף בבנקים, יש לי תוכנית כוח לישיש וכוח לבקשיש. הוא מוכן עד גיל 78, הוא יש לו ברוך השם כסף בשפע. הוא בטוח! יש לו אשור, יש לו אלוהינו למעשה ידינו, ברוך השם עובד, יש לו חנויות, הכל בסדר. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אם אתה יודע להסתדר לבד, אל תפנה אליי. מתי תפנה אליי? אם אתה יודע שאשור לא יושיע אותך, ואתה יודע שאין לך מה לפתוח במעשה ידיך. אם אתה בא ככה, תקבל את ההגנה שלי. למה? זה אשר בך ירוחם יתום. זהו רחמי היתום, שאומר הקדוש ברוך הוא, אם תפנה אליי, כך תיוושע. רבותיי, זוהי תפילתה של לאה אמנו. לאה הלכה נגד כל הסיכויים. יש חוזה חתום בין אבא שלה לבין רבקה. הגדול לגדולה, היא אמורה להתחתן עם עשיו. אמורה להתחתן עם עשיו, מה היא עושה? עומדת בפרשת דרכים ומתפללת. היא לא נותנת 180 שקל לצדיקים שהתפללו. היא מתפללת לבד. היא לבד עומדת בתפילה ומתפללת ומבקשת מהקדוש ברוך הוא שיושיע אותה. לתת צדקה, צריכים לתת צדקה והרבה. להתפלל, הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתך. איתך הקדוש ברוך הוא רוצה תפילה. הוא רוצה לדבר איתך, הוא רוצה שתתפלל, אומרים חז"ל, בוא ותראה. זהו תפילתה של לאה, נשרו ריצי עיניה, זהו תפילה. אומר יעקב לרחל, מה את צומחת על התפילה שלי? תתפללי לבד, הקדוש ברוך הוא רוצה ממך תפילה. אומרת חנה אלקנה, אומר לי, אני טוב לך מ10 בנים, תודה רבה, מעכשיו אני מתפללת. זוהי תפילה שנקראת תפילת יתום. זוהי תפילה של יפה תואר ויפה מראה, ראשי תיבות יתום. זוהי התפילה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותה, זה היופי של התפילה, ראשי תיבות יתום. אם אלה פני הדברים, רבותיי, נוכל להעמיק את הנושא של תפילה. כהן גדול ביום הכיפורים נכנס לקודש הקודשים. האיש הקדוש ביותר, במקום הקדוש ביותר, ביום הקדוש ביותר. נכנס בקודש הקודשים ביום הכיפורים הכהן הגדול. שלושת הקדושות הכי גדולות שיש לעם ישראל. כתוב בריבו, דיברנו על זה, כל בקשה שהכהן גדול מבקש בקודש הקודשים מתקבלת. בין התפילות שהכהן גדול מתפלל, אומרת הגמרא במסכת יומא דף נ"ג, מבקש מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, יהי רצון מלפניך, שלא ייכנסו לפניך תפילותיהם של עוברי דרכים. אני מבקש ממך, ריבונו של עולם, עובר דרכים שמתפלל, מבקש ממך בקשה, אל תקבל את התפילה. מה קרה? למה לא? מה קרה? מה כתוב? 300,000 חקלאים צועקים, ריבונו של עולם, גשם. גשם! צריכים גשם, השתילים עוד מעט, כולם ילכו לאבדון. ריבונו של עולם, אתה לא מוריד עכשיו. 20 סנטימטר גשם, השם ישמור. 300,000 חקלאים עושים עצרת תפילה, כל אחד עומד בשדה שלו, תוקע בשופר. הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה. העננים כדרו, השמיים כדרו, העננים התמלאו באבים. ברוך השם, הולך לראות שהולך לרדת מכה אחת של 100 סנטימטר גשם בבת אחת. כל החקלאים עומדים בחלונות, מחכים, מתי פתחו השמיים. יורידי אחד יורד מאוטובוס בכביש לכיש, יורד מאוטובוס, הוא צריך ללכת עד הכפר, יש לו 4 קילומטר. הוא יוצא מהאוטובוס, הוא יצא מבאר שבע, השמיים היו כולם כחולים. פתאום הוא רואה, וואי וואי וואי, מה הולך פה? איזה שמיים! אין לי מטריה, אין לי מעיל, אני עם חולצה קצרה, ואחרי דלקת ריאות, שכבתי מעייני הישועה 4 שבועות. עכשיו, שבוע שעבר יצאתי, אני עוד לוקח אנטיביוטיקה. ריבונו של עולם, זה אתה הולך להביא עליי עכשיו? אני מחר, אני בחזרה בבית חולים, אני מת עכשיו. אני מבקש לך, ריבונו של עולם, אל תוריד גשם! שואל, נשאלת השאלה, אני לא מבין. 300,000 איש מבקשים גשם. עומד אחד אומר, אני לא רוצה גשם. למי הקדוש ברוך הוא שומע? לאותו אחד שהולך בדרך, וכשאומר, למה? צריך תפילה של הכהן גדול לבקש מהקדוש ברוך הוא שלא תתקבל תפילתם של עוברי דרכים. למה? כי 300,000 חקלאים מבקשים גשם, אבל אחד מבקש באמת. אחד מבקש תפילת יתום, הוא יודע שאף אחד לא יכול להושיע אותו. חקלאי, אומר ריבונו שלם, או גשם, או תוריד את המכסות של המים במקורות. איך שאתה רוצה.
אם אפשר לשאוב מים ממקורות, להפעיל את הממטרה, תמורת 10 אגורות לקוב, בבקשה. אני לא צריך גשם, אני צריך מים. איך זה בא? זה לא בעיה שלי. הוא לא צריך את הגשם כי הוא צריך גשם. עומד יהודי, מתחנן לקדוש ברוך הוא, שם, אני מבקש ממך, רק אתה יכול להושיע אותי. זה נקרא תפילת יתום. עם אלה פני הדברים, אנחנו רוצים לעבור ליעקב אבינו ולתפילת ערבית. יעקב אבינו הוא האבא שמהווה סמל לכל צרות שיהודי יכול לעבור בחיים שלו. זה יעקב אבינו. רבותיי, יעקב אבינו נולד כבר ברחם. יושב לו עם אח לא סימפטי לחלוטין. לא מדבר על זה שחזל אומרים, אצל יעקב אבינו כתוב רץ, הוא מפרקס לצד. אצל עשיו לא כתוב רץ. יעקב אבינו אמר, אני רוצה לעוף מפה, לא רוצה ליד העבריין הזה. לא רוצה, תוציא אותי מפה. אתה לומד ממלאך, מלאך טוב לי, לא רוצה לידו. יוצא החוצה, שניהם הולכים לאותו בית ספר, וכעבור שנתיים שהם נפרדים, בגיל 13, אח שלו עבריין, איזה כבוד. אח של הצדיק, יש לו אח תאום עבריין. הוא נכנס ללמוד בישיבת עבר, יושב שם ועבר, יושב ולומד. בגיל 63 הוא מקבל את הברכות. קבל את הברכות, עשיו מתנחם להרוג אותו, ואמא שלו ואבא שלו אומרים לאדוני, לך לחרן, תתחתן שם. נכנס עוד 14 שנה ללמוד. אחרי 14 שנה, לוקח את התיק, למה 14 שנה? אומר, אם אני אעבוד 7 שנים, כדי להגן על עצמי, אני צריך לפחות 4 כפול ממה שאני הולך להיות שם. ואמא שלו אמרה לו, ימים אחדים, הוא מחדל זה 7 שנים, אם ככה נכנס ל-14 שנה. 14 שנה, אחרי זה הוא יוצא בגיל 77. יש לו תיק עם מתנות לקלה העתידה שלו, לרחל, לקלה מתנות לה, מתנה למחותנת, מתנה לדוד שלו, לשבר שלו לעתיד. יוצא לדרך, מי מחכה לו בצומת? אליפז. יעקב אומר, 14 שנה אני מחכה לך פה, איפה היית? הייתי בישיבת שם ועבר, אומרת, תשמע, כבר חשבת לי מתפוצץ. 14 שנה אני יושב פה, ממתין, מתי תעבור? אדוני, יש לי הוראה מאבא שלי, כיבוד אם להרוג אותך, תקחי להגיד וידוי. מה? מה אמר לי? כיבוד אם, אומר, כיבוד אם, מה אני יכול לעשות? כיבוד אם מצווה חשובה מאוד. עשיו היה מכבד את אביו והוריש את זה לילדים שלו. אבל אומר, תשמע, אני גדלתי אצל יצחק, אני מרחם עליך. יש בלומדיש, יש דבר שנקרא, אני חשוב כמת. אז אם אתה תהפוך לעני, כאילו אתה מת. תן לי את הכובע, את החליפה שלך, תן לי את התיק, ולך לחיים טובים עוד שלום. אני אגיד לאבא שהרקתי אותך, הנה הכובע, החליפה, התיק, זהו, אתה עני כמו מת. הולך יעקב אבינו, מגיע לחרן, מגיע לרחל אמנו, כתוב, רואה אותה, מתחיל לבכות. למה? אומר רש"י, סיבה שנייה, אומר, אני בלי מתנות, מה? אני בא, אליעזר עבד אברהם בא עם 10 גמלים, מה אני בא? הבאתי את עצמי. בא לבית של לבן, אומר לו לבן, איפה, מה? מחבק אותו, בודק אותו. איפה? שום דבר. מה קרה לך, יעקב? ככה אתה בא בלי כלום? ככה בלי אפילו ניילון? אומר לו, מה אספר לך סיפור? אל תשאל, אליפז, לקח לי הכסף, נשארתי בלי כלום. אומר, עזוב, זה משתפר למס הכנסה. מה אתה מספר לי, סיפורים? גנבו אותך? זה סיפורים לחוקר של מע"מ, זה לא בשבילי. איפה שמת הכסף? בוא אני אעזור לך לסחוב את החבילות. אומר לו, באמת, אתה אומר, אין לי כלום? לא, בוא נבדוק חודש ימים, תשב פה, בוא נראה מה אתה עושה. יושב חודש ימים, הוא רואה באמת אין לו כלום, אומר, נו, אז מה איתך? הוא אומר, תשמע, אני רוצה להתחתן עם רחל, אני מוכן לעבוד 7 שנים בשביל רחל. שמעתם פעם מישהו כזה דבר? עובד בשביל להתחתן. בדרך כלל ההורים עובדים 70 שנה כדי לחתן ילד. הוא עובד 7 שנים כדי לחתן את עצמו. 7 שנים. עובד 7 שנים, מתחתן. אף אבא לא עבר את זה. לא אברהם אבינו, לא צריך לעבוד כדי להתחתן עם שרה. יצחק אבינו גם לא. הוא ישב בבית, הביאו לו את השידוך. הביאו לו את אליעזר, מביא לו על הבית. היחיד שצריך לעבוד על השידוך זה יעקב אבינו. עובד 7 שנים, מגיע החתונה, מכניסים לו את לאה במקום רחל. מתחתן עם רחל עוד 7 שנים. יופי, 14 שנה עובד שם. בינתיים, ברוך השם, נולדים לו ילדים. 11 ילדים נולדים לו שם. איך הוא צריך להגן על הילדים שלו? איך? תסתכלו במגילת איכה, באיכור הבוסי. אמר יעקב אבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע מה מסרתי את נפשי על חינוך הילדים? כמו תרנגול על אפרוחים, תרנגולת על אפרוחים, ככה הגנתי עליהם. אתם יודעים מה זה לגדל 11 שבטים בעיר שכולה רמאים, אצל שבר שקוראים לו רמאי, קוראים לו לבן הארמי, זה אותיות לבן הרמאי.
כל תושבי המקום רמאים, ושם האיש הזה של אמס לינקב, עמוד האמס של העולם, שם הוא צריך לגדל את הילדים שלו. אומר לו יעקב אינו לקדוש ברוך הוא, אני מסרתי את החיים שלי על חינוך ילדים. יוצא החוצה. איך שהוא יוצא החוצה, מחכה לו עשיו. חז"ל אומרים, כל צרות שאתם מדמיינים על עצמכם, עבר יעקב אבינו. יעקב אבינו יוצא לדרכו, מה הוא עושה ביום הראשון? רק יוצא! הוא בלי כלום! רוצה ללכת מהר, להגיע לחרן, לקחו לו כבר את הבגדים, פתאום מחבים לו את השלטר. חושך! מה זה? אומרים חז"ל, נעשה העולם לפניו כמו קיר. איפה שהוא הולך, לא יכול לזוז. כמו קיר. אומרים חז"ל, אשרי שאל יעקב בעזרוי, סיברוי על השם אלויקוב. שואל, עשו הערה קודש, שאלה, למה אשרי אל יעקב בעזרוי? אין אל אברום? אין אל יצחוק? מה זה אל יעקב בעזרוי? אומר הזוהר הקדוש, מה שכתוב במדרש בפתיחת הפרשה הזאת, עמד יעקב שנעשה לו חושך, אליפז לקח לו את הדברים, אמר ריבונו של עולם, אסא הנה ילאורי מאין יבוא עזרי, ריבונו של עולם, אין לי כלום, אני מסתכל על ההורים שלי, תראה את אבא שלי יצחק, היה צריך לעבוד קשה בשביל שידוך, הביאו לו את זה עד הבית עם 10 גמלים, לקחו כל טוב ארץ ישראל, לקחו אל הבית של לבן, אני אין לי אפילו שקית ניילון. אומר יעקב אבינו, מה, אני אאבד את תקוותי מבורי? אני אאבד את התקווה שלי? בשום פנים ואופן לא. אסא הנה ילאורי מאין יבוא עזרי, עזרי מאם השם עושה שמים ואורץ. אומר הזויר, אשרי שאל יעקב בעזרוי. יעקב אבינו לא בטח לא באבא שלו ולא בסבא שלו, הוא בטח אך ורק בקדוש ברוך הוא. אשרי שאל יעקב בעזרוי, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא מקבל את עשיית הדשמיה של אשרי אל יעקב בעזרוי. רבוי סי, בפרשה הזאת מונחת המתנה לכל יהודי באשר הוא יהודי. לכל יהודי במהלך שנות חייו מכבים לו את השמש. ישנם יהודים שפתאום באמצע החיים מכבים להם את השמש במגוון של נושאים. אחד מכבים לו את השמש בפרנסה. ברוך השם, עבד, עבד, הצליח, פתאום העסק לא מכניס. קונקורנציה פתחה ממול עסק, ברוך השם, יש לו מתחרים, לא הולך! ישנם אנשים שהצליחו, פתאום מניות נפלו, בתים נפלו, היו עובדים בחוץ, הכל התמוטט, אין להם כלום. הקדוש ברוך הוא חיבה להם את השמש. ישנם אנשים שחיבו להם את השמש בשידוכים. פתאום חושך! לא הולך כלום. יש לו במית 5 ילדים, 25, 26, 27, 23, 22, 5 בתור. נולדו ברוך השם אחד אחרי השני. והתחתן, אף אחד לא מתקשר. הוא כל יום מרים את השופרת לראות אם יש צליל. מה זה? לא עובד? מה קרה? איך יכול להיות לי 5 בנות? מפערי הבנות בסמינר, פערי הבחורים בישיבות, אף אחד לא מתקשר. לא שואלים אותי איפה אני נותן דירה, אף אחד לא שואל אותי. תתקשרו, תגיד, איפה אתה נותן את הדירה? תגיד, אני נותן באפול. עומר, תחכה עד שיבוא חתן מאפולה. זהו. אבל שיתקשר מישהו, שיהיה צליל, אף אחד לא מתקשר. חושך! אף אחד לא מתקשר. אחד יש לו חושך, אין לו ילדים. שנה, שנתיים, 3, 4, 5, 6, אין ילדים. אחד יש ילדים, ונהיה לו חושך בחינוך. הוא מנסה, מחנך, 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 פתאום אחד מתחלק לו, ועוד אחד מתחלק לו, אומר, ברוך השם, קומה למעלה, 14 ילדים פרחים, 20 ילדים, כל אחד יותר מופרע מהשני. צריכים ריטלין כחלק מהתפריט. חלק מהתפריט. סודה עם ריטלין. זה חלק מהממתק הטבעי שלהם. וכל בן אדם מרגיש את עצמו, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? למה חיבית לי את השמש? כל יהודי מרגיש שהקדוש ברוך הוא מחבל לו את השמש, אומר המדרש, קיר לפניו, הוא מרגיש שהוא לא יכול להתקדם, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? אומר המדרש, יעקב אבינו הקדוש ברוך הוא חיבה לו את השמש, למה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לדבר איתך, תחבו את האורות כי אני רוצה לדבר איתו בצנעה, אני רוצה לדבר איתך, איתך אני רוצה לדבר. אז מה עושה בן אדם שיש לו צרות? הולך לרבנים.
כבוד הרב, בבקשה. אם הוא היה רב אמיתי, הוא אומר, תשמע, לי יש את הכל, תהיה בריא. לך הביתה. אבל הוא רוצה שתלך מהר, אז הוא אומר, סדר, מתפלל, הכל בסדר. הוא מכניס את זה לכיס. מתפלל, מתפלל, אני לא יודע. אבל האמת היא, זה מה שאמר יעקב לרחל. הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילה שלך, הוא לא רוצה את התפילה שלי. כתוספת אתה יכול לקחת עוד עזרה, אבל הוא רוצה לדבר איתך. בשביל זה הוא חיפה לך את השמש. יעקב אבינו הוא הסמל של הגלויות. יעקב אבינו מסמל את כל הצרות שיהודי יכול לעבור כל החיים שלו. שבוע הבא חוטף מכות ממלאך, נעשה נכה. כל דבר שאפשרי אצל יהודי עבר יעקב אבינו. הוא אשרי שאל יעקב בעזרו. מה הפתרון? אמר יעקב אבינו, מה הפתרון? רחל, תתפללי את. לאה אימנו היא הפתרון. תראה מה עשתה לאה, איך הפכה את הקערה על פיה. מהסכם חוזה נישואי מסודר של לבן עם רבקה, הולכת לאה, נשרו ריסי עיניה, והיא הופכת להיות האימא של כתר כהונה, כתר מלכות וכתר תורה. זה תפילת היתום, יפה תואר ויפה מראה, זוהי התפילה. יעקב אבינו לימד אותנו, אתה קרא לך דבר כזה, פתאום שקע לך השמש, תתפלל תפילת ערבית. ערבית זה תפילה של חושך. בבוקר להגיד בבוקר חסדך, זה אברום אבינו. יצחק אבינו זה תפילה באור. יעקב אבינו זה תפילה שכל בן אדם בשעה שהוא נמצא בחושך, תתפלל תפילת יתום, תדע שרק לקדוש ברוך הוא יש כוחות, רק הוא יכול להשיע אותך. הוא ולא אחר, תדבר איתו כתפילת יתום, וכך נזכה כולנו לגאולה השלמה, ורב ימינו אמן.